זה כבר הפך למסורת. מיטב הקבוצות הרוסיות והאוקראיניות לוקחות פסק זמן מהכפור, באות לחורף החמים של ארץ הקודש להכנות אחרונות לפתיחת העונה. הפעם, אצטדיון המושבה הוא הזירה, והאווירה היא לחלוטין של יוצאי ברית המועצות לשעבר. Зенит чемпион! Я приехал в гости к другу, а заодно и поболеть за «Зенит», так как это команда моего города. ЦСКА всегда будет первым! יש פה קהל גדול של מטאליסט חרקוב, בערך 100, קבוצה של 100 אנשים שאנחנו מאורגנים, אנחנו כל הזמן, יש לנו פגישות בבת ים. «Зенит чемпион!» Так все отлично, все понравилось, все, организация классная, все, девушки у нас красивее. זהו ולרי גזאייב, האיש שעומד השנה מאחורי הטורניר. בעברו הוא היה מאמן נבחרת רוסיה וצסקה, והיום עסקן במובן החיובי של המילה. Нам очень повезло, мы проводим турнир в Израиле, очень хорошая погода, прекрасные стадионы и поля. Я думаю, что для подготовки это идеальная возможность. Харьковский металлист! Харьковский металлист! Зенит! Зенит! ביציעים חגיגה אמיתית, הקומץ של מטאליסט חרקוב וזנית סנט פטרסבורג מחמם גרונות. Мы с тобой металл любимый, эй! Эй! Мы с тобой металл любимый, эй! эй! חשוב להבין שיש כאן גם לא מעט פוליטיקה, ומצב קצת אבסורדי. מצד אחד, אחת המטרות של הטורניר היא לקדם רעיון שרץ עכשיו ברוסיה, שנועד לאחד בין הליגה הרוסית לאוקראינית. Будут фактически модернизированы чемпионаты России и Украины, и они выйдут на принципиально новый уровень. Еще одна из целей — составить конкуренцию 5 ведущим чемпионатам Европы. То есть чемпионатам Англии, Испании, Германии, Италии, Франции. אבל מצד שני, אוקראינה שבוערת בשבועות האחרונים רוצה להיפרד לגמרי מהזהות הרוסית. Они просто-таки не воспринимают Россию, воспринимают ее как врага, и мне кажется, даже на футбольном уровне это будет проявляться и может привести едва ли не к человеческим потерям и крови. Раз, два, три, бля! Раз, два, три, бля! Раз, два, три, бля! על הדשא קבוצת המיליונרים של זנית הציגה את הלק, השחקן הכי יקר בתולדות הליגה הרוסית, ולצידו אנדרי ארשבין, מהכוכבים הרוסים של השנים האחרונות. ביציעים צפו בעניין שחקני צסקה ושכתר, שמחברים את ערכם, מגיעים למאות מיליוני יורו. דווקא מטאליסט הייתה עדיפה ונתנה לרוסים נקודות למחשבה לקראת המשחק בליגת האלופות מול דורטמונד. בכל זאת, הם האחרונים שנותרו במפעל הגדול ביבשת. Несмотря на то, что на этом турнире мы 2 раза проиграли, но я думаю, что главное было сделать ту работу, которая была запланирована тренерским штабом. Мы ее выполнили, и уже сейчас остался 3-й сбор, который целенаправленно мы готовимся уже к Дортмунду. לא ברור איך ייגמר הסיפור הרוסי-אוקראיני הזה. כמו בלא מעט מקומות על הגלובוס, דם נשפך לשווא על קרבות של שליטה על שטחים. מי יודע, אולי דווקא הכדורגל יצליח לאחד ולפתור את המשבר הנוכחי. איזה שמות התרוצצו פה, 100 מיליונים של יורוים, כדורגל אדיר. נחזור לגמר